זה הספר, ואז אמרנו, נעשה סדרת קומיקס, כי זה מה שהולך היום לילדים, לראות את הדברים. באמת, בגלל שלא היו תמונות באתיופיה, היו תמונות, אבל רק בשלב מאוחר, אז היה יותר קשה, קשה לילדים לחוות את זה, ובאמת בציור, בציור חווייתי, אפשר להזדהות. אז עשינו ספר ראשון, שקוראים לו המסע לאתיופיה בעקבות בית הישראל, ואם אתה מכיר את הסיפור של יוסף הלוי, שמגיע בפעם הראשונה לכפר, וממש אנשים חיבקו את הספר ואהבו אותו, ואמרנו זהו, זה סדרה, זה חייבים לעשות סדרה, כי זה משהו שאנשים צריכים, באמת, אנשים כל כך התרגשו מהספר הראשון, המשכנו... ואתם שכתם אז, כלומר, יש עוד פרק? יש פרק שני, ו... הספר השני בסדרה זה על אסירי ציון. אוקיי. על אסירים שנכלאו באתיופיה, ואנחנו תמיד, שבזמנו כשהוצאנו את הספר הזה, אז דיברנו על זה שהרבה אנשים מכירים אסירי ציון מרוסיה, וסיפורים מאוד מפורסמים. קהילה, אסירי ציון מרוסיה, יש את נתן שרנסקי, יש יולי אדלשטיין, יש מה שנקרא אסירים שהם סלב, אז... אצלנו בכלל לא ידעו שיש אסירי ציון. נכון. אז אמרת... לא ידעו, לא הכירו, ובאמת כשדיברנו על דבר כזה, אז אמרו, מה? יש דבר כזה? אסירי ציון מאתיופיה? אמרנו להם, ודאי. האמת היא שגם אני, בתור יוצאת משרד החינוך, עד כיתה י"ב, לא ידעתי, לא הכרתי. ואנחנו הגענו לסיפור הזה רק במקרה, בעקבות תחקיר שיוסי עשה על ה... על כל הסיפור הזה, ואמרנו חייבים להשמיע את הסיפור הזה ולחשוף את הסיפור, גם בשביל, גם באמת בשביל אותם אסירים שנתנו כל כך הרבה מהחיים שלהם, וגם בשביל הנוער הצעיר שידע, אתה יודע, ידע מאין באת, שידעו איזה אנשים שמסרו את הנפש שלהם בשביל המדינה, ולנתב אותם למנהיגים כאלו, וכמובן ליצור את החיבור שלהם לחברה הישראלית, כי הרבה נוער מקהילה, הוא לפעמים מרגיש מנותק, לא קשור, ומה הסיפור שלנו בכלל, ואיך הגענו ולמה הגענו, ומה התרומה שלנו לקהילה, ואני מקווה, ואנחנו שומעים עדים מאנשים רבים שמספרים שזה, מאוד נותן לנוער ולילדים ככה... גם המבוגרים קוראים, אגב. שתבר שקומיקס גם מבוגרים אוהבים. כי זה מעניין אותם, כי זה סיפור מרתק. לא שמעו, לא ידעו, תמיד אתה יודע את זה. אז כלומר, יש התעניינות, ואז אנשים רואים את זה, ואנשים מזמינים אתכם גם בתי ספר, מזמינים אתכם להרצאות כדי להנגיש את הסיפור של הקהילה. קהילה אתיופית. זה יותר על ההצגות לילדים, אבל הסיפור של ארבעת, אנחנו בעצם חשפנו, לקחנו סיפור, יש הרבה אסירי ציון מהקהילה, אבל אנחנו החלטנו להתמקד בסיפור אחד של דמויות מאוד, מאוד משמעותיות בקהילה שנכלאו ביחד. וארבעתם למזלי, שהתחלתי את הרעיונות איתם, הם היו חיים. עכשיו כבר שתיים נפטרו. גדליה אוריה, נפטר לפני שנתיים, ועכשיו ממש יוסף זוודיה שנה לחתוך. כן, את אחותו שגרירה שהייתה באתיופיה. אנחנו בקשר. הרחנו אותה, היא סיפרה לנו פה על המקרה שלו. כן, והם ארבעתם, ראיינו אותם, והם היו ביחד בכלא. ותחשוב מה, זה ארבע מורים של הקהילה המרכזיים שלימדו עברית וציונות, הם בעצם ניהלו את כל בתי הספר, את הרשת של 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 בתי הספר, נכנסים לכלא ובסכנת חיים מיידית. כן, תקופה גם הייתה תקופה מאוד קשה, תקופה דיקטטורית, קומוניסטית. כן. כן, אנחנו גם, אז אני בין היתר גם גיליתי שגם יש אסירות ציון, אני אמרתי כבר, נכון, גם תחקיר, אנחנו נביא אותם לפה. כן. רדיו, נעלה אותם שישמעו את הסיפור שלהם, והסיפור שלכם, הספר שלכם הוא מאוד מאוד מעניין על עניין של אסירי ציון. זה, זה, זה באמת, כאילו, מדינת ישראל הייתה חייבת בעיניי להכניס אותו לספר, לתוכנית הלימודים,
משרד החינוך יכול היה לקחת את זה ולהשאיר גם את הידע של נכון. התלמידים. כלומר, אז... באמת הספרים שלנו, הם זכו במצעד הספרים שילדים דירגו. ספר הראשון. מקום מקצוע הראשון. הספר קומיקס הראשון הוא זכה במקום ראשון או שני. מה השם שלו? מה השם שלו כדי למי שמחפה? הראשון זה המסע לאתיופיה. המסע לאתיופיה, אוקיי. זה על יוסף, יוסף הלוי, הספר השני גיבורים. גיבורים באתיופיה, זה הספר השני. אז זה מאזינות מאזינים שלנו, שהם רוצים להשאיר את הידע שלהם, וגם של הילדים שלהם, אז הספר הראשון זה מסע לאתיופיה, והספר השני גיבורים באתיופיה, זה מה, אפשר למצוא אותו ברשת, או ש... כן, גם בידיעות ספרים באתר שלהם. אוקיי. וגם ברשתות הספרים לבקש את זה, כי יש להם קשר. אנחנו עכשיו עובדים על הספר השלישי, שהוא מדבר על העליות, על מבצעי עלייה, מרגשים. וחשוב לי גם להגיד שיש לנו את אלחנן בן אורי, שהוא מאייר את הספרים, הוא מאייר מאוד מאוד מוכשר, הוא מצייר מאוד יפה, ומי שכותב לנו את הספרים זה גם... חיים אקשטיין, שהוא סופר ילדים, לספרי ילדים, וזה מאוד מאוד נותן ככה פרספקטיבה בכישרון הזה. שאנחנו נותנים משהו שהוא מושקע ועובדים עליו הרבה זמן. קודם כל בהצלחה לספר השלישי, וקודם כל מאוד מאוד הייתם מרתקים.